אני אגיד לכם במאמר מוסגר, ואני מקווה שזה לא יופיע בשום מקום. אני בחרתי את המקום הכי טוב ליד החלון. קומה ראשונה, אמרתי, יתחילו פה מאומות, אני ישר מחוץ לחלון, החוצה, רץ בשדות ומלט את נפשי. מ-700 אנשים, לא עשיתי משאל, אבל קמו לו גדודי מעריצים על כך שהוא בא והסתכל להם בעיניים ואמר להם את האמת המרה, הקשה, הנוראית הזאת. כל מה שאתה פורס פה בפנינו בעצם מתאר לנו בסופו של דבר מנהיג. את רבין שהוא מנהיג, ופה שבט חבורה שיכול להיות שמתוכה... אני משתדל גם לתאר אותו כבן אדם, כי אני מאוד לא רוצה שהוא יהיה איזשהו מיתוס שם בשמיים ו... שנראה רק את האנדרטה ולא את הבן אדם. הזמינו אותו להרצות באילת. התחכמתי ואמרתי, תראה, ההרצאה היא ביום חמישי. בוא נשאר באילת לשישי שבת. רעיון? יצחק רבין אומר, בבקשה. הרגלנו באילת סוויטה ושוטרים ואיזה יופי. הוא קורא לי, אומר, בסדר, תראה, אחרי ההרצאה ביום חמישי, מה נעשה באילת ביום שישי? אמרתי לו, יצחק, תשמע, תאמין לי, יום שישי, השמש תזרח, תשב על המרפסת במלון, תקרא עיתון, תאכל אבטיח, תשב עם מכנסיים קצרים, מה הבעיה? אומר לי, טוב, נראה. אני כבר אמרתי לעצמי, אוי ואבוי. אחרי שעתיים הוא אומר, ומה נעשה בשבת? אמרתי לו, תשמע, בשבת אתה ראש ממשלה, במילא אתה לא יכול לחלל שבת. תשב על המרפסת, תאכל אבטיח, אני אביא לך סרט וידאו טוב, ספר. תשב, תסתכל, תנוח. הוא מסתכל עליי, הוא אומר, תשמע, אוקיי, נחזור ביום שישי לפנות ערב, לקראת שבת. רק ביום שישי נאכל אבטיח ונקרא עיתון כמו שאתה רוצה. יאללה. חתכתי את השבת. אנחנו נוסעים לאילת, יום חמישי. ראש ממשלה נוסע זה ארגון ענק, שוטרים, אנשי ביטחון, מכשירי קשר. חצי המדינה שם מתעוררת. ראש עיריית אילת מאושר. יום חמישי בערב הוא נותן. מעביר את ההרצאה שלו באילת, נקרא את ההרצאה, אומר לי, ומה עכשיו? אמרתי, עכשיו הולכים לישון בסוויטה, ובבוקר אבטיח, עיתון, מכנסיים קצרים, אתה יושב על המרפסת. הוא אומר, תשמע, את זה אני יכול לעשות בירושלים, בוא נחזור הביתה. ויחד איתנו איזה 200 איש חוזרים הביתה. האיש באמת השקיע כל שעה מזמנו. לא היה לו רגע אחד לזמן לדברי הבל, לשטויות. מההיכרות הבאמת קרובה שלך איתו, מה יש לך להגיד להם להמשך הדרך? יהיה מה שיהיה. לעולם צריך לזכור שכל ישראל ערבים זה בזה, ושהמימרה השחוקה הזאת, הבנלית הזאת, ואהבת לרעך כמוך, היא עדיין זו שמחזיקה את המדריכה מנצרת ואת המדריך מבאר שבע, את אנשי השומר הצעיר והנוער העובד וביתר ובני עקיבא, כי אנחנו נמצאים בשעות קשות ביותר של מדינת ישראל. ואם לא נדע, למרות כל חילוקי הדעות, להחזיק ידיים ביחד, אוי לנו ואבוי לנו, ואחריתנו תהיה מרה מאוד. אבל אני לא רוצה לסיים בנימה קשה, ואני אומר לכם שאין לכם שום סיבה לדאגה. מדינת ישראל, עם כל הצרות שיש לה, ועם רצח של ראש ממשלה, היא עדיין
המקום הנפלא ביותר לחיות בו עלי אדמות. תודה רבה לכולם. וצריך את הכל לאבא יותר מעניין, הרבה יותר חשוב כשריבים לנו עוד גורמים קרובים אליו, קוראים לזה איפה שאתה אמיתי, לא סתם לדבר, לא סתם זה, ולשמוע ממישהו שהיה ככה קרוב, דברים אמיתיים על, על יצחק רבין. עושה הרבה. מה הכי רגש אותי? שהוא לא נשבר, שהמשיך עם הדרך שלו, לקודר אורך כל הדרך. אני מאוד מקווה ש... גם אחד מאלה, לפחות אחד מהם, יקום ויהיה יום אחד, או מנהיג בקהילה, או ראש עירייה, ואולי גם מעבר לזה. לומר שכשאני עומד עם המשקפת ומסתכל על האופק, ומחפש את המנהיגים, לצערי הרב, אני רואה רק חגבים ותולעים. וזה מעורר דאגה גדולה מאוד לשלומו, לקיומו ולגורלו של עם ישראל. אז מאיפה תצמח המנהיגות? אני חושב שהיא תצמח בדיוק מפה. אני מאוד מאמין בכוח של, של הנוער, אני מאוד מאמין בכוח של צעירים לעשות ולשנות. הזמן כמו גומי מתמרע. נמצאת איתנו דלי רבין וביקשה להראות איזשהו סרט. אני יודע שקצת חם לכם, אבל חם לכולנו. אנחנו נהיה פה מספר דקות ואז נעבור לאמפי. אני מבקש מכולם באמת להיות בשקט ומרוכזים. הנוער העובד והלומד. אני דווקא הייתי חבר בנוער העובד. גדלתי בתנועה הזאת שחיינו כתנועה בצריפים, צריפים שחם היה בהם בקיץ והגשם חדר דרך הגגות בחורף. הייתי בין אלה שיצאו להכשרה והגעתי לפלמ"ח, לצה"ל, והיתר ידוע. סמינר הדרכה בגיל שלכם, כמו שהוא בנוי, לדעתי זה איזשהו מנהיגות מאוד מאוד ראשוני וחשוב שמתקיים כאן, ולא באתי לתת לכם פה הרצאות, הרבה יותר מעניין אותי לשמוע אתכם. אנחנו רוצים שישמעו אותנו בתור הנוער, נגע לשכבות היותר קטנות מאיתנו, לדעת לשים אותם בדרך שאותנו שמנו. אנחנו באים פה מתוך ערכים ועקרונות. לא יודע אם יותר אכפת לנו, כן, אבל אנחנו עושים משהו עושים בקשר לזה.